שלום בנות יקרות, אנחנו התחלנו שבוע חדש של הסדנה היכרות עם עצמי, ואני מקווה שנתתי לכם עוד יום אחד פלוס סוף שבוע כדי לסיים את כל המשימות שהיו עד עכשיו, כי מאוד חשוב להכין את העבודה הזאת, לעשות עבודה הזאת כדי שנוכל להתקדם הלאה. אז מי שעשה את העבודה ומוכנה, אז אנחנו היום נעשה עוד איזושהי עבודה, ועבודה גם מאוד רצינית, עבודה שהיא מסכמת את כל מה שעשיתם עד עכשיו. והנושא היום שנעבוד עליו זה כתיבת סיפור חדש. מה זה אומר? שעד היום היה לכם איזשהו סיפור שלא מספק אתכם, סיפור שאתם לא מרוצות מעצמכם, סיפור שמשהו לא מסתדר בחיים שלכם, והיום אנחנו וחיפשנו את הסיבות לזה, חיפשנו את המחסומים, ואני מקווה שעשיתם את העבודה ומצאתם, והיום אנחנו נתחיל לעשות התמרה. אנחנו עכשיו בחלק השני של הסדנה, במפגשים הבאים בזה אנחנו נעסוק. אז עכשיו מה שאני רוצה שתחשבי איזה מקום האמונת הליבה התגלתה או שאמונות הליבה שהתגלו בתרגיל הקודם תופסים בסיפור שלך. תחשבי על אמונת הליבה שלך ועל החוויות החיים שחיזקו את האמונה הזאת, כן? איפה שהיא הייתה דומיננטית, ואז שימי לב לרגעים בחייך שמאתגרים את אמונת הליבה שלך. זאת אומרת מצבים שהם סותרים את הסיפור שלך, מדגישים שיש דרך אחרת לראות את עצמך ואת חייך מחוץ לסיפור המקורי. העבודה קשה, העבודה דורשת כנות עם עצמך. כאן אני רוצה לתת לך רמז. מה הרמז? את צריכה לזכור מצבים שבהם הרגשת במתווך. מה זה להרגיש במתווך? להרגיש מלאה, להרגיש שיש לך כוח, להרגיש יציבות בחיים, את השמחה שהעולם הוא שייך לך. זה כשאנחנו נמצאים במתוונו אנחנו מרגישים ככה, ואז אנחנו פועלים מתוך המקום הזה, מתוך החוזק, לא מתוך החולשה, ואז אנחנו כן יכולים לנהל את הסביבה שלנו. ותגידי לי מה את מרגישה כאשר רואה את האמת על עצמך ומאתגרת אמונות ראשוניות, אוקיי? את רואה אמת על עצמך ומאתגרת אמונות ראשוניות, זאת אומרת היה משהו שלילי ופתאום את רואה שיכול להיות אחרת. איך את יכולה להתנהג אחרת או איזה פעולות חדשות לעשות כאשר את מודעת לאמת. זו העבודה שאני רוצה שתעשי עד מחר, עבודה חשובה, עבודה רצינית, כי פה צריך לראות את הטוב ואת הרע, הדברים שהיו מחלישים אותך, הדברים שהיו חוסמים אותך, הדברים שהיו סוגרים אותך, את מודעת אליהם עכשיו,
ואת תגלי את הדברים איפה שזה לא בדיוק ככה, איפה שהדברים הסתדרו אחרת, איפה שהרגשת אחרת, איפה שיכולת לשבור את המחסומים, את הקירות שסגרו אותך ולפרוץ קדימה, אוקיי? זה לרשום ביומן שלך, לרשום כדי שזה יהיה הדגל שלך להתקדמות הלאה, כי מחר אנחנו נתחיל לעבוד עם הבושה, להשתחרר מהבושה, זה דבר מאוד חשוב, כי מחר אני אסביר לך מה זה בושה ואיך היא מנהלת אותנו, מאיפה היא נוצרת, למה היא נוצרת, ואני אתן תרגיל שיעזור להשתחרר ממנה. אז כדי להיות מוכנה למחר, לעבודה מאוד חשובה של מחר, אז אני מבקשת לא לפספס, לא לשים בצד את העבודה שאנחנו צריכות לעשות היום. תעשי את זה ותהיי מוכנה. יום מקסים.